Ich heiße Daniel Galay, ich bin ein bisschen Eigenik, ein bisschen Zerrot. Und ich bin der Vorsitzende von Beislewik, von dem Schreiberverein. Und er sitzt mit mir, Rivka Bassmann ben Chaim, eine bekannte Poetessin, Übersetzerin. Und euch ein Mitglied in unserer Anala, in unserer Anführung. Ich will nur sagen, kurz Wort. Schickel Fischmann, was ist geboren in 1926 und Nifter geworden am 1. März 2015, hat gewaltige Auftun in sein Leben, wegen welchem wir werden bald hören. Einige von euch, auch die, was wollen reden, bin ich sicher, ob ihr gekannt euch persönlich, sich getroffen, diskutiert mit ihm. Es heißt, dass die einzige Treffung wird sein sehr, sehr lebendige. Und ich bedanke von voraus die Lektoren, welche beteiligen sich, und die Künstler, Literaten. Und ich bedanke auch dem Publikum, was ist gekommen. Wir werden auch eben mit Professor Emeritus Dov Spolsky, Bernhard Spolsky, ich weiß auch ein paar Wörter wegen sich. Professor Dov Spolsky und Professor Emeritus Bechuk לאנגלית באוניברסיטת בר אילן. הוא היה מורה לשפות בבתי ספר תיכוניים ובאוניברסיטאות. כחוקר עסק בבלשנות יישומית והתמחה תחילה בבחינות לשון. עם הזמן פיתח התעניינות בסוציו-לינגוויסטיקה, ועוד כיום התעניינותו המרכזית היא במדיניות לשון. בשנים האחרונות פרסם שני ספרים בנושא Language Management, Language Policy ו-Handbook of Language Policy. וסידור נוח הבוך, ווס אינזר אלקטור נילנה שואמי וספולסקי, אומר איזה גזמין סוזמן, דוס איז די לנגוויץ' אוף ישראל, פוליסי, אידיאולוגי ופרקטיס. סייסט, דוס איז הבישות לסדי גארבט, אובר פשטן דחרות אנדר ביחר, und andere Artikel, und ich bitte bei Professor Spolsky, bringen seine Präsentation und nun schildern, wer Schickel Fischmann ist gewesen. It's sort of sad to talk in English about Schickel, but it was the language in which he did most of his writing. Most of his books are in English. Most of his academic life was in English, but he was deeply committed always to Yiddish. And the four questions that I'm going to try and answer are questions that were put to him. First was the question that his father used to ask him and his sister, Schickel, was hast du heint katon für Yiddish? And every day, he was asked that question. And he became a professor, Professor Fischmann. Was hast du getan für die Soziologie von Sprache, which was the field that he essentially created. And then going further, his relationship to others. Joshua Fischmann, was hast du getan for the Sprachen in Sakana, endangered languages. And the final question, Fischmann, was hast du getan for the Vielminnigkeit, for diversity? And essentially, I'll try and quickly show how he answers those questions. The young Fischmann was born in Philadelphia, and his father was a Yiddishist. That started him off right. And early on, he studied with Professor Max Weinreich, who was the essentially, who brought YIVO from to New York.
and who is the author of the major book on the history of Yiddish. The first edition was published in Yiddish. Schickel worked on the translation into English, and that volume came out in 1980. But only last year, I think, a couple of years ago, the footnotes also were translated. So the book now is twice the size. And the footnotes are fantastic, really much more, many more details and so on. So he was essentially the founder of the academic study of Yiddish. Fishman studied with him and was very close to his son, Uriel Weinreich, who wrote the textbook and worked on the dictionary. And he married Gela. Gela wasn't a native speaker of Yiddish, but by the time she was at college, she was studying Yiddish to become a teacher. And she completely agreed with him that their life had to be committed to Yiddish. So that I was sitting with them about a year ago, something like that, and we were talking about what do you call people who speak Yiddish. And she turned to Schickel and said, what do we call our sons? And he said, native speakers. Because both all three boys were brought up speaking Yiddish. And one of Geller's main activities was teaching the grandchildren Yiddish, writing books for them, taking English school children's books and pasting in Yiddish and then reading with them. And the grandchildren all speak Yiddish. Fishman became a professor. And as a professor, he started off, his first job was with the college entrance examination boards, working actually on language testing. Then he went on to consider one of the most interesting questions in language: does language influence the way you think? And that's the Whorfian hypothesis that he wrote an article on. And started to get interested in language maintenance and shift. About that time, he moved up, became a dean, became a vice president. I don't think that ever interested him. But he moved to one university. He was always associated with Yeshiva University. That was his, he said once the president said to him, Professor Fishman, remember Yeshiva University is the place you're permanently on leave from. He went away to other places. The last few years he spent a lot of time in Stanford, and Gallic collected all his papers and all his works and all his receipts and all his manuscripts and all his drafts, and they're in Stanford University. Then he went around different places. He was at Princeton at the Advanced Institute. He was at Honolulu. He was in Jerusalem, which is where I luckily spent a year with him, which was a fantastic year. I really got to see him. And his first study came around 63, 64. His question was this: I know Yiddish is in trouble. What's happening to the other languages when they come to America? So he did this major study of language loyalty in the United States, where he studied each of the languages that were brought to America and asked, what happened to them? Do people still speak them? Are there newspapers in them? Are the schools teaching them? And so on. And that book was his first major publication in the field of sociolinguistics. But he wasn't yet a sociolinguist. That came in Bloomington, Indiana, in 1964. There was a linguistic conference, an institute with several hundred linguists came together and spent the summer studying in different courses.
And there, he got involved in one of the seminars that was the actual foundation of sociolinguistics at Bloomington. Charles Ferguson, who became his lifelong friend from then on. It was interesting that they shared belief that religion was important, because Ferguson was a Christian, but they thought that language and religion go together. And at that meeting, the whole group of people who became sociolinguists, Fishman, Ferguson, Haugen, Labov, a whole group of them sat around and spent the summer talking and trying to form a field. They failed. It never became a field. None of them ever changed what they were doing to all agree on doing the same thing. Ferguson once said, if anybody could do it, it would be Fishman, but he didn't. He tried earlier, actually, with Uriel Weinreich. The two of them tried to write a paper that brought together sociology and linguistics, but they couldn't agree because each kept pulling their own direction. But anyway, after 64, he became really a sociolinguist. And the next big study was his study of bilingualism, the study in Jersey City. The bilingualism in the barrio is the first major study of a community with two languages still working. And he tried to say, how does it happen that the two languages are still used? And the way he did it was by looking at the way people divided up things. When they were at home, they spoke Spanish. When they went to school, they spoke English. When they were at work, they spoke English. When they went to church, they spoke Spanish. They divided up their languages into those two ways. And so that book was a very important. Jersey City was a place where you saw both languages used and spoken. So the things that he went on to write in sociolinguistics, he did the first major study of the spread of English, post-imperial English. And he wrote a biography of his friend, Uriel Weinreich, who died very young and who we miss terrifically. He wrote a book, a textbook on sociolinguistics. But he moved to a scholarly interest in what it was that started him off. Yiddish, the Mamaloshim. And that was essentially one of the main focuses of his academic world, as well as of his home life. Books like Never Say Die, A Thousand Years of Jewish Life and Letters, or Yiddish Turning to Life, another book in 1991, or a book on ideology, sociology, and language, that dealt specifically with Nathan Birnbaum, who was one of the starters of the political Yiddish movement at Chernovich, although later on he moved from language to religion and founded Agudat Israel. One of the things that concerned him always was what happens with Hebrew and Yiddish when they get together. And usually it wasn't happy. Now, he didn't belong to either of those worlds. He wasn't an Israeli, and he certainly wasn't a Chassid, although he became religious as time went on after the year he was in Israel. But at least he, and one of the things that upset him was looking at the relation, some of his articles, Yiddish and Lashon Kodesh. How do they fit together in Ashkenaz? Or the Hebrew, the way the speakers of Hebrew attacked Chernovich, we'll talk about in a moment. Or this quite sad little essay that he wrote with his young son, who was then young, David, Yiddish in Israel, which is essentially a study of the refusal of Abba Ibn to broadcast more
Yiddish on the radio. So then he did a big study. Chernovich was the meeting in 1908 when people came together and said, why don't we do something about making Yiddish recognized instead of just what it had been essentially. I remember when it started off, people called it Teitsch, and then after a while they called it Yiddish Teitsch, and then they called it Jargon, and it was only around about Chernovich they started calling it Yiddish and recognizing it as having some rights. And this was from the meeting in 1908. Now that 1908 was meeting was very exciting, but two problems. One, when they came up with their final declaration, they said, we all agree that Yiddish is a Jewish language. A Jewish language, right? Not that. While at the same time, actually as early as 1907, Pohel Eitz Zion in Palestine had decided all its publications will be in Hebrew. So they were coming a little bit late to the struggle. What he did was carry on and look at this study of Chernovich compared to other languages and said, how did they start? How did they have meetings to try and get them going again? How did the Irish, what did they do? What did they do in India with their languages? What did they do with all the other languages that tried to get reestablished? Okay? And that was, remember, all the time he was looking at the sociology of language in order to understand better what was happening with Yiddish. Is this a book that you just showed? That's a book. The earliest stages of language planning. By whom? Fishman edited it. Yeah, yeah. Oh, okay. All the books he either wrote or edited. Okay. And he carried on from looking at Yiddish to look at other Jewish languages. He published a collection, The Sociology of Jewish Language, in his journal, and then Readings in the Sociology of Jewish Language. He kept trying to deal with the problem of not just what happened to Yiddish, what happened to Hekatea? What happened to Hekatea, which is North African Ladino? What happened to Judeo-Arabic? What happened to Judeo-Tat? He was interested, what happened to other Jewish languages, and where do they come from, and so on, and how does Yiddish fit into that? He asked about Jewish language and identity. How did these languages help the group to identify? And then he went along to say, what about other people, not just Jews, how do they use language? He talked about Yiddish as being holy, holy languages. And he considered that Yiddish, once it went through the Shoah, at least, and with its past, and with its literature, counts as a holy language. You can't just say that it's not used for davening, I know, but it's the language of people who've believed and gone through all that. And then, of course, his main academic field, the sociology of language. Language Laureate in the United States, I've mentioned. Readings in the Sociology of Language, a first very important connection. Language Problems of Developing Nations, very first serious study of language planning. Textbook Sociolinguistics, Advances in the Sociology of Language, this is in the 70s. The Spread of English, the first book to look at the way in which English was spreading in the globalization of the 70s. Advances in the Creation of Writing Systems, how the different groups deal with developing a writing system. The Sociology of Jewish Languages, Post-Imperial English, Language and Nationalism, these are a couple of books of his. Very important recent book, The Multilingual Apple, about New York and all the languages of New York. With Ophelia Garcia. Huh? With Ophelia Garcia. Yeah, with Ophelia.
explorations in the sociology of language and religion, which he encouraged work in, and a journal, the International Journal of the Sociology of Language, which he started about 1965, and which is now up to 200 something like that issues, that essentially was the place where most of the work of this field got published. But as well as his academic work, he became very important to endangered languages, to other communities fighting to keep their language. He wrote a very important book about what he called reversing language shift. How do you stop, how various groups tried to stop their languages disappearing? Good. That's it. It's a great book. And the other fascinating thing about it is that there are two forms of it. He wrote one in which he himself wrote about all the languages. And then 10 years later, he asked people to comment on what he had written. So he came to people from each of the languages and says, was my model right? Did I say the right thing? Which is not something people usually do in the academic world. Right, there it is, reversing language shift. So the question is, who knows Fishman? Well, if you go to Catalonia in Spain, or you go to the Basque country in Spain, they know him. If you go to Peru, to the Andes, where the Quechua are, or you find the Sami up in the north, of North Sweden, North Norway, they know Fishman. If you go to the Navajo, or you go to Quebec, they know Fishman. Talking about the Navajo, one of Wayne Holm, who was I worked with when I was working with the Navajo, has just written a tribute to Joshua Fishman, which I thought I would share with you. This is from something he's just published. After meeting Joshua for the first time, the chairman of the Navajo Reservation-wide committee, a longtime language activist, asked somewhat mischievously, and this little man in a beanie, because Joshua was always wearing a yarmulke, is going to tell us how to save our language? It may have seemed a bit incongruous that this little man, an academic who spoke in English and Finnish paragraphs, very sociological English too, would hold audiences spellbound in all four Navajo site venues where he spoke, attended by good numbers of parents and educators. People thronged to speak with him after every talk. Somehow people sensed that he was one of them. He was another parent, another language activist. And just as they were trying to save their language for their grandchildren and their children and their students, so he was trying to save Yiddish for his. And because of that experience, his advice might just be relevant. And that's the reaction of the Navajo Indians to him. The Frisians in the Netherlands know him. The Welsh fighting for their language in Wales know him. The Irish, of course, in Ireland know him. The Aboriginals in Australia know him. And in New Zealand, where he made a trip a number of years ago, together with Gela, they fell in love. And this is something they just wrote about him, a tribute to him that just came out. Sir, it was you who saw the demise, the death of our languages that were on the brink of oblivion. But your one desire was that language of your ancestors should be heard from the mouths of your children. In addition, all the endangered languages of the world have become valued because of your unstinting energy. Your bequest is that the language warriors of each generation should not allow our languages to die, but to raise them up in our hearts so that they continue to be spoken by us.
you will never be forgotten by us, the National Maori Language Institute, nor by all of us in the Maori world. Even when he was an old man, he kept busy. These are three quite late books. A book, Do Not Leave Your Language Alone, arguing for purity in language. That was an argument in Yiddish. That's supporting Yivo as against to the speakers of Hasidic Yiddish who do what they like with the language. And Gustav Katz says that's how they keep it alive, but still. Weaken the Life of the Man from the Moon, a book on European vernacular literacy. Don't leave your language alone. Don't leave your language alone. Right. And so the questions. Well, we saw the answer to at least the first three questions. What did you do for Yiddish today? Well, the main thing he did was use it, speak it, pass it to his grandchildren, and establish its place in the study of languages fighting for survival. What do you do for the sociology of language? He invented it. It wasn't there without him. To drink some water. What did you do for endangered languages? Well, they all know him. They all come and study with him, or they invite him. The group from New Zealand wanted to have a conference for him. So they packed up and 40 of them flew from New Zealand to New York so that they could celebrate his work. Think of that. What do you do for language diversity? What is underneath this was his fundamental belief that diversity of language, difference of languages, every people having their own language is what counts. And this, I think, was the key value that he provided and he shared with all of us. Thank you. Ja, grüßen Dank auch, Professor Spolsky. Es ist gewesen sehr belehrendig, interessant und jetzt wissen wir, wenn wir der Mohnen haben. Aber עכשיו אנחנו יודעים יותר טוב את מי אנחנו זוכרים עכשיו, כי קיבלנו איזו תמונה של האיש של פישמן, של שיקל פישמן. איזה הולך בית רבקה בסמן, זיצדו, עכשיו הבטחתי תלת לשוניות, אז איזה נראה נרביס ליידיש. רבקה תספר ביידיש ואני אתרגם לעברית, ויש לה גם שיר או שניים. בבקשה, רבקה בסמן מחיים. לי היה ברור שלזכור את שיקו, לי, אני רק ביידיש. ואני מצטערת שלא כולכם תבינו הכל, אבל תבינו. מיין גדנקן, שיקו פישמן, פירט צו ארבייטן קפיטל אין דער היסטוריה פון יידישער קולטור, noch ein Chum. In die frühe 60er Jahre hat mein Mann, der Moller Mula Ben Chaim, gehad eine Neustellung in New York. Auch ich bin dort gewesen. Die Mischpoche Fischmann, was haben gelebt in Philadelphia, haben sie der Wust, als ich will euch dort sein, und so wie sehr heim ist gestanden auf dem Fundament von Jiddisch, auf ein Emes, wo sie so ihr gewähnt, ein Leben lang der jiddischer Qual verschickeln. Haben sie dann mich eingeladen, kommen von New York zu See, kein Philadelphia, sich treffen mit einem Jiddisch-Lied. Und ich bin gekommen und getroffen dort Jiddisch-Liebhaber und Jiddisch-Kenner wie den bewussten dann Journalist und Schreiber
פנסיון גולדברג, ונוח וסיר גדנק שהיינט נצייר הנמן, איר גדנק נור דפרייד, ודיטריישף צו יידיש, אין פילדלפיה, אין דר הים פון שיקלס טאטה מאמה. די זלטן הרציקה יידישה מנשן. דן הוב איך שיקלן נישט גטרופן, ונויך נטרוכו פישמן, די יידישה וונדרלכה דיכטרין, ווס דר נוח בירקומן כאין ישראל, הוב איך גהט מטירה זי ארנונטה פרבינדונג, זי אין קיבוץ בית אלפא, איך אין קיבוץ המאפיל, צווי יידישה שפרס אין אין אולטימטיבר הברישר ולט לנשפט. מיט יורן שפטר, הוב איך בקנט גלה פישמן, איך אין איר יידישה ליט. ווען מיר קענען און האבן וועמען צו אנטפערן אויף דער פראגע פון זיין פאטער, וואס האסט דו אויפגעטאן פאר יידיש? וואלט מיר געענטפערט זייער קלאר. אסאך, זייער אסאך. איך וויל איך פאר שיקלס אונדענק פאר זיין, פאר זיכרו. איך האב צוויי לידער אויסגעקריבן מיט א קעפּל א כותרת מיין יידיש. און איך לען אייך ביידע לידער. די קרויבשאפט צווישן יידיש און עברית, ווי אזוי דער קלערן? אפשר ווי טיף עס אוטנט יידיש אריין אין אה הבריש וורט, דר ורם די אויסייס, שיינג זה יווייכר וטרוט, ודן, ון יידיש דר צלט פר עברית, אירה טררן, תפילן בידה לשוינס, די זלבי כתפילה צוגות. ודי צווייטה לי, מיין יידיש, ווי גוט אין אובנט זיך אריינוועבן אין דיר, דער פילן אין אה ידן אוס, אין ידן וורט, דעם וונדר פון אה נונשאפט. פון וואנען קומט עס? ווי דער קלערן? זול זיין פון דויערס יידיש טרערן? ציגור פון קינדהייט גליק מיט דיר געבוירן ווערן? דוך אלה פייר דיקי יורן מדיר פרבליים וי הוורצו צו דר ארד וי הבוים אין זון גטלך ומבשרת אין איגן לייביקאית אין דיר דר פיום ולם פון דר פון. תודה. שמענו את רבקה וסמן בן חיים, משוררת ומתרגמת, היא חברה והנהלה של בית לייביק, פרסמה הרבה ספרי שירה ושכונסו בשני כרכים איך ונדו, והיא ממשיכה אחריהם גם כן לכתוב ולפרסם. אנחנו מתכננים השנה להוציא לאור ספר דו-לשוני יידיש עברית. הגרויסן דנק דיר, ואני מסכם בקצרה לא את השירים שלה, אלא מה שהיא אמרה. בשנות ה-60 היא הייתה בניו יורק, בתחילת שנות ה-60 הייתה בניו יורק לרגל תערוכה של בעלה מול הבן חיים, וכשבפילדלפיה שמעו שהיא נמצאת שם, משוררת שבאה מארץ הקודש, אז היידישיסטים השרופים מפילדלפיה הזמינו אותה אליה להתארח ולהשמיע מהשירים שלה. ושם היו, זה היה ביתם של ההורים של שיקל פישמן. כלומר שאצלו דוס אפלה פלט נשת בית ובאמלה. התפוח לא נופל רחוק מהעץ. כלומר ההורים היו כנראה באותה הזדמנות מסיבות שונות, שיקל עצמו ואחותו לא היו, רוחל פישמן,
אבל זה היה ערב מאוד מאוד מחזק ומלהיב, אנשים צמאים ליידיש ותומכים עם הרבה שמחה. ושנים אחרי כן, כשרוכל פישמן, אחתו של שיקל, עלתה ארצה, הייתה בקיבוץ בית אלפא, ואז רבקה והיא היו מאוד מאוד קרובות, שתי מושלות בקיבוץ, קיבוץ המפיל, קיבוץ בית אלפא, ובסביבה מאוד לא אוהדת ליידיש. אז הנאמנות, הקרבה הייתה מאוד גדולה. אני מבקש עכשיו מפרופסור אילנה שואם, ככה סיכמנו, יש תרגום של השיר, הפסדתי תרגום של השיר. השיר, אולי תגיד את הרעיון העיקרי, כן? אבל הרעיון העיקרי מאוד מדבר על האינטימיות של היידיש והעברית. השירים שלי והגישה שלי והרצון שלי שתהיה קרבה יותר בין יידיש לעברית. ואני חושבת שהיום, בזמנים שאנחנו בהם היום, בלי עברית קשה ליידיש. וזה מה שצריך לעשות, להבין, כי אנחנו עם אותו א' ב'. ויש קרבה בלתי רגילה גם היסטורית, וזה ידוע. אני מוסיף שלא, לא פעם אחת אלא יותר מפעם אחת, קיבלתי מגלה פישמן אימיילים שהיא אומרת, איפה היידיש? איפה באתר שלנו? כי אתר שלנו אפשר להיכנס. ויש יידיש, אבל מעט. אז היא רצתה לדעת מה אנחנו עושים. אז ברוח טובה היא אמרה, איפה היידיש? איפה היידיש? אז לא תמיד הייתה לי תשובה עקרונית, היא צדקה. התשובה היא שאין לנו תמיד את הכוחות לתרגם, להביא את הכל מה שאנחנו עושים ליידיש, אבל משתדלים. ונמשיך לשמוע את קולה ואת קולו. יותר מאוחר אני אספר על המפגשים שלי איתם. אילנה שואם קומהר. באמת היה פנטסטי, בלתי רגיל, ברנרד, לשמוע את הדברים על פישמן, שאני אישית לא מכירה אותו כל כך הרבה, אני פגשתי אותו כמה פעמים. אני אגיד את זה, אבל לשמוע באמת סיפור חיים, וכל פעם שאני פוגשת אותך, פעם ראיינו את קופר, ואני זוכרת, ואתם ביניכם דיברתם על השנים הראשונות עם פישמן, גם עם קופר, אבל גם, ופתאום אני רואה איזה היסטוריה שאנחנו לא יודעים, לא מלמדים את התלמידים שלנו, לא מכירים בכלל. אני חושבת שזה באמת היום נתן לי לפחות תמונה כל כך רחבה. אני מכירה את הספרים, מכירה אותם בעיקר מאז שלמדתי באוניברסיטה, אבל לא הרבה קודם, וזה באמת יוצא מן הכלל. צריך להוציא ספר רק על הנקודת מבט עליו. אני רק רוצה לכתוב כמה, לדבר על, בקצרה על כמה דוגמאות שאיך פישמן השפיע על החיים שלי. בתור תלמידה, יש פה תלמידה שלמדה אצלנו לפני כמה שנים, אבל אנחנו יותר צעירים בדור אחד אולי, לא הרבה יותר. ואני חושבת שהדמות של פישמן כיכבה כל השנים. הוא תמיד היה שם, וידענו שהוא שם, ואם מישהו ראה אותו, או מישהו נגע בו, או מישהו היה בבית שלו, זה היה דבר גדול. יש לי סטודנט בשם יאיר אור, שאולי אתם פגשתם, הוא בא לפה לפעמים. כן, את מכירה, וגם אתה מכיר. והוא בא לניו יורק, הוא היה בניו יורק לפני כמה שנים, והדבר היחיד שהוא רצה לעשות בניו יורק, תשכחו מכל הדברים היפים של ניו יורק, זה ללכת לבקר את פישמן בבית. והוא היה אצל פישמן, הוא לא הרגיש טוב כל כך כבר, אבל הוא ישב אצלו שעה, וזה היה ההיילייט של הטיול. והוא דיבר איתו, הוא כל כך חכם, כל כך אינסייטפול, כי העיר עובד על ההיסטוריה של החייאה של העברית, על הפרוטוקולים של ועד הלשון. והוא דיבר על זה עם פישמן, והוא עד היום מדבר, אני מתפלא שהוא לא בא היום, אבל יש לו עוד הרבה ללמוד. אז אני רוצה להסביר רק קצת, לתאר קצת מה פישמן היה, איך השפיע על החיים שלי ועל המחקר שלי ועל התוכניות שלי, וגם קצת להזכיר את גיילה פישמן. כי אני חושבת שגיילה פישמן היא דמות מאוד חשובה פה שקצת נעלמת בסיפור שלו. והוא באמת, היא באמת אישה נפלאה, ואנחנו גם שומעים, ראיתי את המכתב שהיא אמרה למה לא מזכירים דברים ביידיש, למה לא כותבים ביידיש, ואני חושבת שזה מאוד
מה? הזכרנו כבר. כן, אני גם מסכימה, אמרתי לה שאני כתבתי לה חזרה היום, כתבתי לה אחרי שראיתי את המייל, ואמרתי לה שאני אזכיר את זה גם היום, וגם אמרתי לה מה שאמרתי לדניאל לפני כמה שבועות, שאני חושבת שהגיע הזמן שנעשה שילוט ביידיש במרחב הציבורי, בכמה מקומות, איפה שגרו אנשים שדיברו יידיש. אז אני חושבת שאנחנו צריכים, ואני חושבת שאתה לא התנגדת לפחות. לא, בעד. כן, אני חושבת שרואים את השפה במרחב, אז אפשר לשאול שאלות, תתחיל להבין, כי אני, שאני עוסקת בתחום הזה של המרחב, יודעת שיותר מהכל זה מעורר שאלות. אז מישהו, ילד קטן יבוא, מה זה השפה הזאת? מה דיברו? זאת אומרת, זה דרך להעביר את זה קצת הלאה. אז אמר, כתבתי לה גם את זה, שאנחנו חושבים באמת לעשות את זה בכיוון הזה. אז רק כמה דברים שאני אגיד, אז התמונה, יש כל כך הרבה תמונות של פישמן בכל מיני מקומות. אני רציתי בכוונה הבאת את התמונה הזאת, כי אני הכרתי אותו שהוא היה בערך בגיל הזה. לפני 10 שנים, אני חושבת, או 15 שנה זה היה כבר. הזמן עובר יותר מדי מהר. אז כל הדברים כמובן כבר נאמרו, הוא האבא של הסוציאליניסטיקה המודרנית בשנות ה-50, שפות במשפחה, יש כל כך הרבה נושאים בחברה, מעבר בין דורי, לא הזכרנו את זה הרבה, אבל ה-intergeneration, הרבה אנשים שעוסקים ב-intergeneration באמת פונים אליו, ואני יודעת שהיה לו בגיל 85, היה כנס לכבודו ב-University of Pennsylvania, שהיה מוקדש כולו לעניין של ה-intergeneration, שזה בישראל זה מאוד חשוב, הנושא הזה. עכשיו כמובן הדו-לשונית, מדיניות לשונית, אתה הזכרת את זה, אבל אנחנו יודעים שמדיניות לשונית שעבה מהדברים של, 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 של פישמן, הוא דיבר על זה, הוא כתב על זה, מדיניות לשונית של בתי ספר, הצד של education, של מדיה, הדברים האלו היו מאוד מאוד חשובים והשפיע על כולנו, אני חושבת, כי אנחנו חוקרים את מדיניות לשונית ומתחילים עם פישמן. אני חושבת גם מה שהיה מעניין זה הגישה שלו למדע, גם כשהוא בא לכנס פה בארץ, הוא עשה ניתוחים סטטיסטיים מאוד מורכביים כדי להבין את ה-spread of English. אני ישבנו שם אולם מלא, זה היה חנוכה, אני זוכרת, והוא מדבר על יד קהל ענק. והוא מסביר לנו בנוסחאות סטטיסטיות איך באמת אפשר להסביר את המשתנים שמנבאים עם רגרסיות את ה-spread of English במקומות שהוא בדק. זאת אומרת, היה לו גם צד סטטיסטי שהיה מאוד ידוע ושהוא ידע והבקיא בזה, ואני חושבת זה היה אז מרתק, כי אני לא ידעתי מספיק על הצד הזה. עכשיו, אז ההסברים המדעיים של עיבוד ושימור, אני חושבת שמה שהוא ניסה זה כמו שאתה אמרת, להבין את התופעות. איך זה? מה קורה לשתי שפות, כפי שאמרת בבריו, בג'רסי? אז אני חושבת שהדברים האלה, עכשיו, החייאת שפות נכחדות, כבר אמרנו, שימור היידיש כדרך חיים, ויש לנו, תכף תשמעו, רעיון עם גיילה, היא מספרת מה זה לחיות בשבילה, במיוחד שהיא לא גדלה ליידיש, מה זה לעשות את המשטר הזה של יידיש אונלי? וזה ממשיך עכשיו גם עוד יותר, היא אומרת, כתבה במכתב אתה שלכם, אז היא כותבת, דווקא באירוע לכבוד פישמן, לא לעשות את זה ביידיש, זה היה לה ממש פוגע, אז בגלל זה צריך להגיד לה שאנחנו נתקן או נעשה בעתיד או נפצה או מה שלא יהיה. מה הייתה שפת אם שלה? מה? מה הייתה שפת אם שלה? ההורים שלה באו מאיפה? של גיילה, מאוקרן? לא? יש לי את ה... היא נולדה בארצות הברית כבר. אבל ההורים שלה... מאיפה? והיא דיברה יידיש, גם שלה... כתבה שירה ביידיש, כן, כבר כן. אבל היא באה, אני חושבת, ההורים שלה, כתוב לי באחד הרעיונות, תכף אני אזכיר את הרעיון הזה שעשינו, בגיל 8 אני חושבת, האימא שלה כבר באה לארצות הברית, משהו כזה. אוקיי, אז אני אומרת, השימור, תופעת האנגלית, וגם את העניין הרגשי, שזה גם היה קשה אחר כך, אני אזכיר אחר כך את this one, זאת אומרת, ה-spread of English, זאת אומרת, אז הוא אמר, אבל אנשים יהיו מחוברים לשפות האם שלהם תמיד. מין קשר כזה, קשר רגשי עמוק, שאני משווה את זה למשל עם אדם כמו דסואן, שהוא היה מודל כלכלי, ואני תמיד מלמד בכיתה של מדיניות לשונית, קודם אנחנו לומדים את פישמן, אבל אנחנו לומדים אחר כך מודלים יותר קרים, או אנחנו קוראים להם, אולי לא תאהבו את זה, אנחנו קוראים לזה מודלים יותר גבריים, פחות רגשיים, והתלמידים תמיד, מי מזדהה מי, וזה תמיד הבנים עם זה והבנות עם זה בכיתה. אז עכשיו, אז הרגש של שפות אם, ומבחינה זאת הרבה מזה, זה באמת נובע מזה.
סוגים שונים של תכנות שפה, והאמת קשה לכלול. כל כך הרבה נושאים, היקף עצום של מחקרים והבנה של תופעות ממשפחה לחברה לעולם. עכשיו, מה שאני רוצה להזכיר זה באמת את העניין של הספר שעליי השפיע. אני זוכרת את עצמי יושבת באיזה טיסה וקניתי את זה באיזה כנס ואני קוראת את זה ואני לא יכולה to put it down. זה פשוט ספר מרתק. הפרק על עברית הוא נפלא, הוא היום כבר קצת מיושן, אבל איך העברית באמת, איך ה-spread of Hebrew בארץ, איך זה קרה? ואיך זה קרה כל כך מהר? ומי היו גורמים שהיו מעורבים בזה? וכל כך הרבה שפות אחרות. גם על היידיש הוא מדבר על העניין של מה קרה בקבוצות החרדיות, לעומת מה קרה בעברית, היידיש החילונית. העברית, כמובן, הרגע הזכרתי, ועוד, כמו שאתה הזכרת, בסקית ואירית ונבהו, ושפות ילידיות בלי סוף, והצרפתית בקוויבק, הוא נותן כדוגמה, ולי, ולחלק הוא מסווה כסיפורי הצלחה, כחצי הצלחה, כהתחלה של הצלחה. זאת אומרת, הוא ידע כל אחת איפה היא עומדת במובן של החייאה. אוקיי, עכשיו, זה הספר, ויש פה משפט אחד שהוא חשוב, זה ה-Language Maintenance is not a global total language task, but rather a functionally specific process that must be tackled on well-chosen functionality specific grounds. זאת אומרת, functionality פה מאוד מאוד מרכזי לעניין של, של החייאה של שפה, והוא גם אמר תמיד, זה לא מספיק במשפחה, צריך, מדברים על שפה, החייה של שפה זה צריך להיות גם בבתי ספר וגם בדומיינס אחרים. לבד בבית זה לא מספיק. ופה מי ש... אני רק להזכיר את זה, לפחות את המודל שלו, ה-Graded Intergenerational Disruption, שבעצם הוא הסתכל על תופעה כמדיניות לשונית ממש, כמו שהיום ברנרד יגיד, מין מנג'מנט כזה. הוא אמר, הוא השווה את זה באחד הספרים לרעידת אדמה. העולם שקט, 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 ופתאום יש איזה disruption, פתאום יש איזה הפרעה, שינוי. ועל זה הוא מדבר בגיד, פתאום אתה רואה שהגיד, המודל הזה של ה-intergenerational disruption, הוא אומר, לאט לאט אנחנו מתקדמים ומתקדמים מהשלב הראשון, some use of the language, נניח, in higher level of educational occupational, some use, והאחרון, וזה הולך אחד, אני יכולה לשלוח לכם גם את הפאורפוינט, וגם את כמה מאמרים שיש לי שקשורים לזה, שתוכלו גם לקרוא בזמנכם. ועד הדבר האחרון, שזה ממש עיבוד השפה, השפה נעלמת לחלוטין, השפה נגמרת. Most vestigial, אני אפילו, מה זה vestigial? מה זה vestigial? שארית. Most השאריות of our language, ה-X הזה, users are socially isolated and exish needs to be reassembled from their mouths and memories and taught to demographically unconcentrated adults. אין כבר השפה. אנחנו יודעים היום על הרבה אנשים שעושים endangered languages, מתעדים endangered languages, ואתה צריך לחפש אנשים שכבר מדברים את השפה, ובדרך כלל הם מאוד מבוגרים, וזה קצת מה שקורה ליידיש פה, שבעצם הם לא קומיוניטי, אלא הם מפוזרים, ואנחנו שמעתי לאחרונה בברקלי, איזו הרצאה שהם הולכים באמת לשבטים רחוקים בקליפורניה עכשיו, ומנסים לתעד את השפה. אז זה מגיע ממצב שהשפה מדוברת ונשמעת, ולאט לאט, במקום הראשון, the use of exish in higher level educational, occupational and media efforts, but without the additional safety provided by the political independence. זאת אומרת, במצב הראשון, כבר הפוליטיקה לא תומכת בזה. אפשר לקחת דוגמאות של, נניח, של המדינות הבלטיות, שנתנו להם לדבר נניח לטווית, אבל הממשלה כבר מפסיקה לתמוך בזה, זאת אומרת שהיה המשטר הקומוניסטי. ואז כל השלבים, ופה למשל שלב 6, the attainment of intergenerational informal oralcy, זה כבר הכל רק דבור, אנשים כבר לא יודעים לכתוב, and its demographic concentration and institutional reinforcement, שולחים אותם להיברו סקול אולי קצת, אבל בסך הכל, הבת שלי שולחת את הבת שלה ללמוד עברית, לקרוא ולכתוב, אבל היא, לא, היא, היא צריכה, צריך לאדם לעשות את זה, ועד אל המצב הזה שאנחנו מגיעים למקום שהשפה לא קיימת. ויש, וכל, אני מדברת על השלבים האלה, אבל כל שלב יש לו בערך פרק או כמה עמודים רציני, ואני לא רוצה להגיד שזה המודל השלם, אני יכולה להגיד שהרבה אנשים שאלו שאלות, למשל, אחת השאלות, האם זה באמת עובד בסדר הזה? סוזן רומיין שאלה, סוזן רומיין אמרה שסבות לא נכחדות, הם סליפינג בכלל, ואפשר להעיר אותם תמיד באיזושהי נקודה.
underlying power dynamics, יש עוד דברים שנמצאים שם, whether such a focus is realistic, כמו שהוא אומר, ככה זה עובד בצורה כל כך מסודרת, זה נראה קצת, קצת פשטני היום, אני אומרת, simplistic, אני חושבת היום על מודל הזה, אבל לפחות זה היה ניסיון ראשון להסביר את השלבים. Whether appropriate, whether it's בכלל appropriate, אני לא זוכרת מה היא אמרה, whether it's applicable to all language groups, האם כולם עוברים באותו, אותו, אותו מסלול, אפשר להגיד, ו-signed languages ו-deaf languages לא עוברים מסלול כזה, או this one הזכרתי קודם, בכלל יש לו economic model, אנשים הולכים תמיד לשפה שהכי כדאי להם. אני מקבל הרבה כסף מאנגלית, אני אלך ללמוד אנגלית, מה אני אעשה עם יידיש? מיותר. זאת אומרת, יש פה שילובים, שיקולים אחרים לחלוטין. תקבץ נדבות. כן, עם יידיש, נכון. ולאכול זאת, פישמן דיבר, באמת שזה לא סתם, עובדה שאנחנו יושבים פה ומאמינים ביידיש, ובאיזשהו מקום לא נקבל מזה, כמו שאתה אומר, כלום מבחינה כספית אולי, אבל רגשית זה עושה לנו הרבה מאוד. אז זה הספר שמה קורה שהחיה, אנחנו, השאלה שאנחנו שאלנו, ברנרד ואני, במאמר שכתבנו ביחד בוושינגטון, זה היה לספר הזה שברנרד הזכיר קודם, Can Threatened Languages Be Saved? מה קורה 10 שנים אחרי זה? זאת אומרת, אם הספר הזה זה הספר הראשון, ואני יכולה להגיד לכם שקשה לי למצוא את הספר הזה, תלמידים שלי תמיד לוקחים אותו, והוא אף פעם אצלי לא במשרד, אבל במקרה אתמול מצאתי אותו, אבל הספר הזה לא הצלחתי למצוא, כנראה אצל מישהו, ואנחנו כתבנו את הפרק על העברית. ומה אמרנו? זה מישהו מה שמכיר אותי יודע מאיפה אני בא, במשפחה שלי. העניין הזה של העברית, שמחיים את העברית, האם זה היה דבר טוב או לא, ואני תמיד מסתכלת על הקורבנות של השפה. אז אני אומרת לסבא שלי שבאמת היה יידישיסט אמיתי, וכל פעם שאני יושבת פה אני עצם עם סבא וסבתא שלי. וקצת עם אמא שלי, אבל בעיקר עם סבא וסבתא. סבא היידיש, אסור היה לדבר יידיש בציבור בשנות ה-30 רק עברית. הוא יידישיסט, הוא מנהל של בתי ספר ביידיש בניו יורק, והוא בא לישראל, ואסור לו לדבר ברחוב, במיוחד שהוא היה ראש המועצה אז של רעננה. סבתא שדיברה יידיש וקצת אנגלית, הפכה לשולית, כי היידיש בפלסטינה הייתה שפה רעה, וגם האנגלית יותר מאוחר בשנות ה-50 גם הייתה שפה רעה. זאת אומרת, מה קורה לזהות של סבתא וסבא? מה קורה לסבא? כל הזמן אנחנו רואים, הוא ממשיך לכתוב לפורוורד, הסבא שלי, אוסטרובסקי, מי שמכיר תיכון אוסטרובסקי, ו... אז הוא ממשיך לכתוב לפורוורד, כל הזמן מכתבים ביידיש ודוחות על מה קורה בישראל, בפלסטינה, אבל ברחוב הוא אף פעם לא ידבר יידיש, מעולם, כי אם הוא ידבר יידיש זה ברור שזה נגדו, אנחנו כולנו מכירים את זה. השאלה, האם השפה מעל הכל? לאן נעלמות כל השפות האלו שבאנו איתן לארץ? להחייאה יש מחירים. זה לא חד משמעי מה קורה שם עם השפות. לפעמים אתה מוכן לוותר על השפה, לפעמים לא. ההחלטות הן הרבה יותר מורכבות, אני חושבת, ממה שפישמן תיאר, אני חושבת, במודל שלו. במודל. אני אוהבת את המשפט שאני, טוב, אולי אני לא אגיד את זה עכשיו. אז המאמר שלנו בספר של פישמן, שמראה את ההשלכות על זה שעברית, הצלחה של העברית, ה-success of RLS, RLS זה ה-reversing language shift, ההצלחה של RLS, מה היא גרמה? היא גרמה לכך שכל כך הרבה שפות נעלמו. זאת אומרת, בקברות לשפות תקראו לזה, נעלמו פה עשרות, עשרות אם לא יותר דיאלקטים וכו'. שמראה את ההשלכות, וזה מה שאנחנו אמרנו בפרק הזה, ויש לי, כל הפרקים אני אוכל לשלוח, אני אוכל לתת... הדס, את פה. אני יכולה לתת להדס את הספרים ואתם יכולים לשלוח, כי זה באמת מעניין מה קורה לשפות האלו במאמר הזה, כתבנו על זה. ואמרנו לו שבעצם החייאה של העברית זה לא, זה סקסס מצד אחד, מצד שני זה הפסד. ושאלנו שאלות כמו במאמר, מחקר שצמח, המחקר, שאלנו שאלות, אני חושבת חסר לי איזה. כן, לאן נעלמות כל השפות? להחייאה יש מחירים, כל הדברים האלו אלינו במאמר הזה. אני אף פעם לא יודעת אם פישמן אהב את המאמר שלנו או לא, אבל סביר להניח שכן, כן, בסדר, אוקיי. אחר כך, אז זה מה שכתבנו במאמר הזה, ואני חושבת ששנינו בדיוק עבדנו אז על הספר ה-Languages of Israel, ודיברנו על מה שקרה בארץ, על המדיניות הלשונית, היינו צריכים לעבוד, ואז באמת הפרק הזה היה מאוד מתאים. עכשיו, מחקר שלי שצמח מהדבר הזה, זה מחקר שאולי אני לא יודעת כמה מכם ראו את זה, באיזה שיטות השליטו את השפה העברית.
לא רק חינוך ומדיה כמו שדיבר על זה פישמן, אלא גם השפלה ובושה, מי שלא דיבר נכון, וכפייה, עברית בכפייה, יש לי עדויות בלי סוף על שבבתי חולים יש מוניטורס, מפקחים שבודקים שאתה גם כשכואב לך לא תגיד גוואלד, אבל תגיד כואב לי או דרך אחרת, וכמובן חיסול עיתונות זרה, אנחנו יודעים את זה, פקחים, איומים, ועשיתי את המחקר הזה דרך הארכיונים. ואני מוכרחה להגיד שהמחקר הזה מאוד הושפע מפישמן, כי השאלה היא באמת איך, איך עשו את הדבר הזה, זה הרבה יותר מסובך ממה שהיה במודל שלו, אבל היו עוד דברים, ואז עליתי על הממצאים האלו, וזה הפייפר שנתתי ב-2005, אבל זה היה פלנרי בוושינגטון, והמאמר הזה יצא באנגלית, אני יכולה לשלוח לכם את החומר בעברית, ולמוחרת, אחרי שאני שולחת את זה לפישמן באיזושהי נקודה, אני מקבלת מיד מכתב ממנו, תרגמתי, אולי יום או יומיים אחרי ששלחתי, זה יותר מאוחר היה, ששלחתי לו, לא היה לי אומץ לשלוח לו את זה אישית אפילו, אבל אחרי זה פישמן תרגם את המאמר ליידיש, ושלח לי עותק עם הרבה תודות. ואני רוצה להראות לכם, והנה זה פה, אתה יכול היה לקרוא, די. שולה, שולה. Die Rediffes auf Jiddisch in Israel, nahe beweisen wegen Sachen, was mir willen besser nicht gedenken. New York, von Schiegel Fischmann. והעיתון, ואיפה את יכולה להביא? זה המאמר שהוא תרגם, והמאמר, והוא שם תמונה שלי מהאינטרנט כנראה. ופה הוא מספר על המחקר, ועל המחקר שבדק מה קרה לשפה, מה קרה לשפות האחרות, ואיזה מחיר גבתה העברית. אז זה עוד נמשך, עוד כמה, זה עוד, עוד ממשיך. כאן זה, והוא תרגם את זה, אני קראתי את זה עם אמא שלי, זכרונה לברכה, לפני כמה שנים, והוא מתאר את הפרויקט, והוא בעצם תומך בכל הנושא הזה של, של המחיר הזה, ושל, שהמחיר הכבד ואיך עשו, מה השיטות שהשתמשו להחיית העברית. והנה, על זה, וזה... זהו, וזה בפורוורד, והייתי מאוד גאה כסבא שלי היה כותב בפורוורד. תודה. אז זה התרגום שלו, אני עוד כבר ממש כמה דקות גומרת, והנה גיילה פישמן, וזה מאוד חשוב לי להראות אותה, אני אמרתי לכם, רגע, אני אשים את זה על... איזה שם, גיילה, והיא באמת גיילה. גיילה היא זאת שוורץ, אומן, וישת וייז, איזה גיילה. אוקיי, אז זה גיילה פישמן, חכי, תכף אני אראה. זאת היא, מי שראה אותה, ואני עכשיו רוצה להגיד, להראות רגע את המאמר בקצר, ואני רוצה להראות לכם גלימפסס מהמאמר שתראי שכתוב. עכשיו אני רוצה להגיד, אני במשך הרבה שנים אחרי ברנרד, שערך את הג'ורנל שקוראים לו Language Policy, כמה שנים אחרי זה, קנדל קינג ואני ערכנו את העיתון. ואחד הדברים שהכנסנו לעיתון, לז'ורנל הזה, Language Policy, שהוא מאוד היום נחשב, קיבלנו עוד פעם עכשיו מידע שהוא באמת מאוד נחשב, והחלטנו לראיין כל פעם רעיונות של אנשים חשובים במדיניות לשונית. ולא היו לנו הרבה נשים בכלל, טבעי שחשבנו על פישמן, נכון? אבל אז אמרנו, אבל פישמן כולם מראיינים אותו, ומה עם גיילה? ויש לה כל כך הרבה מה להגיד. והאישה שראינה אותה, שעכשיו ראינה גם את ברנרד, טרי מקארתי, שהיא באמת מתעניינת בהחייאת שפות בכלל ובאנשים, והיא ראינה, וזה הדברים מהרעיון, אבל היא מספרת פה, ואני אשלח לכם את זה גם, היא מספרת פה בעריכות באמת, שהנה זה הסיפור שלה האישי, זה שלהם, ואיזה אישיות היא, והיא אספה את ה... את ה, את ה איך קוראים לזה? האוסף של, של הדברים בסטנפורד, של הדברים שלו. והיא מספרת פה שהיא בכלל למדה להיות מורה ביידיש, אבל היא לא חשבה בכלל ואיך היא פוגשת אותו, ואיך שהוא הייתה בסאמר קאמפ איתו, את היידיש קאמפ, והוא בכלל מתעלם ממנה. הוא מסתכל עליה דאון כזה, he was such a snob. והיא מתארת גם הוא וגם ויינרך. היא אומרת, הם היו ביחד, ואשתו של ריינבך, her name is... איך? לא, לא, אשתו, אני לא יודע, אשתו של ריינבך, גבי, גבי. I think Gaby, כן? אז אני רק אעבור את זה ככה. Story of the rewards and China. My wife with my life with Yiddish, היא אומרת על עצמה, ואני לא אעבור את זה רק בגדול. By the time she graduated from elementary school, Gaila Schwade was determined to become a Yiddish teacher. אז זה אמרנו כבר.
represented a family community, ואוקיי, אני לא רוצה להתעכב על זה כי הזמן, אבל היא מספרת על כמה שהוא לא התייחס אליה בכלל, כי הם היו כל הזמן באיזה דיונים ברומו של עולם. ואחרי כמה שנים היא פגשה אותו שוב, הוא בא לפקח על איזה שיעור שהיא נתנה. שיעור שהיא נתנה ביידיש, והוא תיקן אותה כל הזמן, ובזה בוויכוח שלהם פתאום הם נוצר ביניהם הקשר. ואז היא מספרת, והיא אפילו לא חשבה בכלל שלהיות להיות, הנה אני רואה את האמא ש... And so I began to follow the whole cast at the age. לא, זה לא קשור לזה, סליחה, אני... אוקיי, תקראו את זה, זה באמת נפלא, אוקיי? זה מאוד מעניין. שמה לו קמפלולט את השם בויבניק? בויבניק? בויבריק. בויבריק, זה היה השם של הסמר קמפ, אבל זה היה באירופה, לא? לא, בארצות הברית. בארצות הברית, אוקיי. השם בא מאירופה, זה אוקיי, אז אולי שמעתי את זה בבית ולא ידעתי, כי גם המשפחה שלי היו מדריכים בקמפ. בקיצור, יש פה הרבה דברים, והרבה דברים נפלאים עליה. ואני חושבת שזה מאוד חשוב לקרוא את הקומיטמנט שלה ליידיש, שזה באמת second language בשבילה. ואיך היא בעצם נכנסה לתמונה, וכשהיא מספרת, וכשהיא preaches, מה צריך לעשות, ולדבר בבית, ולדבר בזה, ולמצוא חומרים, והיא מדברת כמו מורה, מבחינת הדברים שאפשר, אם אתה רוצה לשמר את השפה. אז זה בעצם מה שרציתי להראות לכם. למה לא הזכירו שהיא כתבה שירים? יש לו, זה מוזכר. אני לא הספקתי לעבור על הכל, גם מוזכר, וכותב ש... מבחינת ה-economy of language, זה language of love. כן. כי בעצם היא עשתה את זה בגלל האהבה של הכנפה. נכון, אבל אני רוצה להגיד לכם שיש פה אחת התמונות שלא פעם אחת שמעתי אותה אומרת את זה. פעם, כמה פעמים פגשתי אותה ואכלתי את המארוחת ערב גם פעם בלינגווה פאק. דרך אגב, זה כנס על לינגווה פיס שהזמינו אותו, כפי שאתה אמרת, הזמינו אותו אנשים מברצלונה, אלו שמחיים את, כמובן, את הקטלן, והיה שם סטרובל, ומדברים על החייאת הקטלן, ומדברים על שיטות איומות של החייאת הקטלן. אנחנו נשלוט על רשות השידור, ובאותו זמן הם נותנים פרס גיל 70, או פרס מיוחד לפישמן שהיה שם בקהל, לכבוד זה שהוא דחף אותם להחיות את הקטלן. אבל אותי זה הזכיר לי פתאום איזה רגע של... עד איפה הם הולכים עם הקטלן? ובאותו רגע גם הייתה הפגנה, נכנסו אנשים דוברי ספרדית ואמרו, אתם לוקחים לנו את הספרדית. פתאום, זה גם, זאת ממשיך דברים מהסוג הזה היום. זאת אומרת, אתם רואים את הדברים האלה. אבל אני חושבת שהיא אומרת הרבה פעמים, אפרופו, כי אנחנו מתעניינות בין היחסים בין משפחה, אז אני הרבה פעמים היא תמיד אומרת, וגם פה, כל הזמן, מה הוא היה עושה? רק עובד ועובד ועובד ועובד. ופגשנו אותה בלימרק, והיא אומרת, אין לו זמן לשום דבר אחר, כנראה אליה. הוא רק כל הזמן עובד ועובד ועובד. This was exactly what she did for him. Wherever I met, she invited me to the Shabbat in New Zealand and other places. She prepared everything. She looked after him. She put him down with his computer and his books and let him work. And all his work depended on regarding him from life. זה מעניין, כן. זה גם מודל אחר. אוקיי, רק את השקף האחרון שאני רוצה לסיים. אז זאת גיילה פישמן, שבאמת גם עכשיו ממשיכה to guard his memory, I think, in the same way. אז אני רוצה רק להגיד, סליחה על אהבה, המורשת של פרופסור יהושע שיקל פישמן תיזכר על ידי הכתיבות הנפלאות, החכמות, המלומדות, וכן הקריאה מבחינת קול, לא לקרוא, ליישום עשייה ולשינוי של ממש. יהיה זכרו ברוך. יש לי קצת בעיות בקול שלי, אז אם אני עומד על הרגליים אולי זה יזרום יותר טוב. אני אגיד כמה מילים בעברית, אבל אני אסיים ביידיש כפי שהתחלתי. אבל קשה לי לבחור, אני בדילמה, מה להגיד בשפה הזו ומה להגיד בשפה הזו. אני אגיד משהו בעברית. היו לי לפחות שני מפגשים איתם, עם הזוג, גיילה ושיקל פישמן, בבית הזה, בבית לוי, וגם בניו יורק, באיזה... רסטורן, שאנחנו ביחד נפגשנו, כלומר, אני מאוד רציתי לפגוש אותה ונפגשנו וכו'. המפגשים לא היו אידיאליים, אולי יש הרבה סיבות לכך. כלומר, הסיבה למפגש היה שהם ואני הקטן
עוסקים ביידיש ומאמינים ביידיש ומסורים לרעיון הזה שהשפה תחיה. זה משותף הרבה גדול, אבל הוא במקום אחד והיא גם כן, כי הם היו מאוד מאוד קשורים, ואני במקום מאוד מאוד שונה. אז כלומר, אני מוזיקאי, המקצוע שלי זה מוזיקאי, מלחין, אני גם כותב טקסטים וכו' וכו', ואני אקטיביסט יידיש, אבל אצלם היה איזו אורתודוקסיה שאני מאוד מעריך אותה, והיא הייתה מאוד אימפרטיבית, ציוויית, דבר יידיש, דבר יידיש. איתם היינו מדברים יידיש כשהיינו נפגשים. אבל הם מאוד רצו לדעת מה אתה עושה, מה אתה עושה. והמציאות שלנו היא כזו, שאם אתה נכנס לאורתודוקציה הזו, אתה לא יכול להתקיים. אתה נשאר לבד, בבית, עם עוד חבר וכו'. ולא רציתי, אני מרגע ראשון, אני מדבר בשנות ה-80, אני רציתי קהלים, אני רציתי אנשים, רציתי שמחה, ולהפיץ את הבשורה של היידיש. ואני אוסיף עוד דבר שאולי הבנתי אותו היום. וזה קורה איתם קרובות כשאתה בקרבת אנשים שיש להם מה להגיד, או אתה רואה איזשהו סרט, ופתאום נדלקה לך איזושהי נאורה. עכשיו אני הבנתי גם, הם היו פה בשנות ה-70, וניסו לקלט ולחיות ולהיות ישראלים, וזה לא הלך. ואז אנחנו נוהגים לחשוב, הם יורדים. לא, הארץ לא הייתה שאלה מספיק בשביל להבין ולתת להם מקום, לא רק להם, לעוד סופי יידיש שניסו להיקלט. אז הם חזרו, אז באיזשהו מקום היה להם איזשהו כאב מאוד גדול על זה שלא רק שהבמד היידיש פה לא כפי שהם היו רוצים, אלא גם כן שהם לא הצליחו והארץ לא הצליחה להעריך אותם. ביחד עם זאת, אני חושב לרגע, זה שהם חזרו לארצות הברית והיה פרופסור וכו', אז האפשרויות שלו להתפתח וליצור אולי הרבה יותר גדולות מאשר פה. איך שלא יהיה, אז זה סתם השערה, אי אפשר לדעת. כלומר, יכול להיות שהכל הוא היה עושה מפה, היום נוסעים ויש אינטרנט. איך שלא יהיה, בעקבות המפגש של היום, אני יודע כמה יש לי עוד ועוד ללמוד מהספרים שהם כתבו, שהוא כתב, מהמאמרים שלהם. ובמשפט קצר אני אסיים ביידיש. אם מישהו רוצה שאני אתרגם לה, אני אעשה את זה אחר כך. סיס טרוירי קויפן הרצן. אוי. שיקל פישמן איז נשתו. הוא נריז גבין פרון זריז. הוא נריז גבין הזו שטולץ. ארג הרצו און, סיס אריז היידיש של מנש. הוא נריז אורך האקדמיקר מתאבלת פרנם. הוא נראות גלב, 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 ושטנדיק אומר גפילת הזוי, וניינט, סייסט, זה אין דם ארשטן מרץ, ודוסן פופצן, כיזר שוי מר משתו, ומיר פיל זה כפר יוסם, בעברית הייתי שאומרים כפר יוסם, יתומים. איך בין הזו, איך פלגליינן, זיין, מה? מיותמים, נכון? איך פלגליינן, זיין ארטיקלן אוי פידיש. Reflekt sehr oft drucken Artikeln in Eufenschwell. Eufenschwell ist eine Publikation, was verbindet sich mit jüdischer Literatur, eine Sache mit Linguistik, weil Mordechai Schechter hat es geschaffen und so weiter. Eine Sache, Sachen von Sprache, von Jüdisch, von Leitisch, Mamelosch, und so darf man richtig reden, Eufenschwell. זה נדם שונל פרם. פרמיל תגוון עזה תנוג, עזה הנועה, צולן זין ארטיקלן, ולראות באוויזן שטנדיק, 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 צוזין יידיש לך, ונוח צוזין פרופסיונל, אקדמיש. ונדוס איז נשלחת. דרשטר, אימש וזוזוס לזין יידיש לך, צוזין מתנהרצה מתגפיל. ונצוזין אקדמיש איש צוזין kalt und so weit und gemost und so weit. Etwas bewiesen zu schaffen, ein geheiligen Equilibrium. Oftmals hat er sich gedacht, man nutzen mit Neologismen, mit neuen Wörtern, was in Jiddisch sind nicht gewöhnt voran. Und er hat es getan und mit Größe als Loche. Danke.
Ich will auch so noch einen letzten Gedanken und damit verendige ich. Einmal sagt man Menschen, du Extremist, du Kitsoni. Also dieser, wir sollten nicht für dich Extremist. Extremist. Und das ist gemacht ständig zum Schlechten, ja. Aber was einmal geschieht, dass die Menschen, sie lassen tiefe Spuren in unser Leben. Weil sie oben was zu sagen, so eine Thesis in ihr Leben und sie beweisen das herübergeben zu uns. Das heißt nicht, dass wir alle dafür sein, Extremisten und so weiter. Aber wir können sich lernen zu sehen. Ich will nicht übersetzen, aber ich will verändern mit dir. Covid sei ein Undenk. Ein größten Dank unseren Lektoren und der Publikum, das ist gekommen. Shalom, wir müssen wiedersehen.